אני יודע, אני מהנדס מערכת בחברת צ'קפוינט, ובעברי הייתי גם CTO בכסף רפואי שמיר, אז אני מכיר את הצד הזה טוב. אז לפני רגע הוא היה בצד שלכם, וחטפתי אותו לחברת צ'קפוינט. טוב, אז אנחנו מתחילים. אז ב-24 דצמבר קיבלתי טלפון, כאילו בכל בוקר, זה היה בוקר סגרי כזה וזה, אספרסו, וחברת אינטרספורט, על הקו. בעצם הם נפרצו שבועיים, משהו כזה, לפני, ובעצם מה שהם אומרים לי, עשינו אמצעי התגוננות כאלו ואחרים, ואנחנו רוצים לראות האם אנחנו במצב טוב יותר, האם אנחנו מוכנים יותר, ומכאן בעצם אני מתחיל להבין, בעצם שהם גם רוצים הגנה, אבל גם רוצים להבין האם הם מתגוננים טוב יותר. אז בעצם מכאן אני מתחיל את שלב ההבנה, מה יש להם, איזה, בעצם מה הם חושפים החוצה. אגב, חברת אינטרספורט עושה, מייצרת, היא בעצם משווקת, דברים מהסוג הזה, מוצרים באזורי הספורט, בסדר? בעצם יש להם אתר, את האתר הזה הם חושפים החוצה, מה שנקנה זה בעצם יוזרים, כרטיסי אשראי, כמו שאנחנו מכירים, מידע מאוד רגיש, השיימינג בסיפור הזה הוא הרבה הרבה יותר מאשר מה שנגנב, בסופו של דבר אף אחד לא רוצה את אותו שיימינג של מה שקבע, והנזק כמובן כמובן, אנחנו יודעים שהוא מאוד, מאוד משמעותי. אז נכנסתי לגוגל ורצתי אינטרספורט, הדבר הראשון שנתקלתי בו זה בעצם מודעת לינקדאין שמפרסמים שהם מחפשים איש אבטחת מידע, לא יודע אם מה קרה לקודם, אבל בסופו של דבר זה את הדברים שבהם הם משתמשים. לא זה עובד, כן, אז הם משתמשים בשרפורנט ואינטיון ואופי 365 ו-AWS ו-Hyper-V ו-Windows ועוד כל מיני רכיבים וכולי, והם מפרטים בעצם איך הארגון בנוי, נראה, עובד וכולי וכולי. מכאן אני מריץ קליפ בקוסט פשוט בשם DNS Dumpster. מה שהוא עושה זה בעצם ממפה את הרשת ונותן לי כל מיני ישויות שנמצאות ברשת, שהן שייכות לאינטרספורט, Cloudflare, ברקודה, כל מיני דברים מהסוג הזה. מאוד פשוט, אני מתחיל למפות, שלב הריקונסנס אני כאן, אני מתחיל למפות את איך הארגון הזה נראה, איך הוא עובד, איך התשתיות שלו נראות וכולי וכולי. אז אני מתחיל לגבש את הארגון ואת התשתיות שלו. מכאן אני הולך עם המידע שגיבשתי עד כה, הולך לסיסאק, בעצם מפרט לי את איזה ארגון, בעצם ארגון אמריקאי, מפרט לי את הסביר, בעצם את ה-CVEs שיש למוצרים שיש לארגון הזה. בסדר? אז בעצם עכשיו אני מבין מהם ה-CVEs, מהם ה-Vulnerability שיש לארגון, מהם הסרברים כמובן, ואיך אני יכול לתקוף את הארגון ממש ממש. אז אני כבר ממש מבין את הארגון, מבין את ה-Vulnerability שיש לו, מבין איך אני יכול לתקוף אותו, וממשיך הלאה. הרסטר ודהנטר. בעצם כלי מאוד פשוט, אני מכניס דומיין, הוא נותן לי view מאוד טוב של כל מה שהוא רואה בתוך הרשת עם השמות של האנשים, התפקידים שלהם, מה הם עושים. מאוד פשוט, מאוד קל, כל ילד בן 16 יכול להשתמש בכלים האלה, הכל חינמי והכל הכל בווב. בקיצור, הכנסתי את הדומיין, אני מקבל את המבנה המייל ובסופו של דבר בחרתי בחור בשם בנקון פורטר שהוא הקמת אקזקיוטיב. למה בחרתי אותו? כי ראיתי שהבחור מפרט בלינקדאין שלו המון המון מידע, כולל החמודי הזה גם שם את קורות החיים שלו פה, וכאן הוא חושף המון המון מידע על הג'ימייל שלו וכולי וכולי. אז עכשיו בעצם גיבשתי איזשהו גם מידע, ועכשיו הכנתי גם איזשהו מייל שהמייל הזה, מה שהוא עושה, מתקפת פישינג פשוטה על אותו בקמון פורטר, כשאני מתקף גם את המייל האישי שלו וגם את המייל הציבורי שלו, בעצם את המייל הארגוני שלו. אז הכנתי את כל הדבר הזה ומכאן שלחתי לכלל העובדים ובסופו של דבר גם לבקמון פורטר. אוקיי, ואני בעצם מהנדס מערכת, קם בבוקר, מקבל נוטיפיקציה בטימס שיש לנו בעצם איזשהו אירוע שנחסם, עוד פה את ה-IOCים שלו, מייל פישינג שהעובד הזה בעצם קיבל, ולמזלנו הוא באמת נחסם,
יש לנו פורטל אחד שאנחנו בו מנהלים את כל המוצרים, אז אני נכנס אליו בבוקר למוצר של האימייל, מחפש לראות בעצם את האירוע הזה כדי לתחקר אותו, להבין אם הוא מגיע לעוד גורמים בארגון. בעצם יכול לראות לו מאוד מפורט שהוא הגיע, מה זוהה בו, בעצם מה שמסומן זה גם שהוא דליט את דמי התיבה, ויכול להיות רגוע, בעצם יש לי פה אירוע שכביכול נמנע. בשלב הבא אנחנו בעצם מנסים לדבר עם העובד ולהבין, לספר לו שכנראה מתורגעת ושניסיונות לתקוף אותו. ואז משהו תוך כדי לספר לנו זה שהוא גם קיבל את אותו מייל בג'ימל שלו בעצם, ועל ג'ימל אנחנו לא יכולים להגן כארגון ולפחות משם מיילים. ואז הוא מספר שהוא באמת לחץ על הג'ימל, קיבל איזשהו ספר פישינג, הוא לא הבין שזה ספר פישינג, הוא ניסה לשים פרטים, ובעצם למזלנו נחסם גם שם. פה אנחנו רואים קצת למה המייל הזה נחסם, וככה באזוורדים של 2023, אז המוצר שלנו בעצם, המוצר מזהה AI, עובד עם AI, וככה אנחנו לא עובדים על רפיוטיישן, אלא ממש ניתוח שמדמה את התקיפה ומבין מה קורה בזמן אמת. ובעצם גם בג'ימל שלו, כשהוא נכנס ללינק, אנחנו יכולים לראות שהמצב בעצם מנע ממנו לשים סיסמה. הוא נכנס לאתר, זה לא מוניטין, ה-AI זיהה שזה מתחזה, סימן לו ממש לאיזה שירות מתחזה ניסו להגיע, ומנעו ממנו בעצם לשים את הפרטים שלו. נרגלנו, אמרנו מרקום שלנו, הסיסמה שלו לא דלפה לנו לרשת. באמת מלקום הוא בטוח ועבר את המתקפה הזאת, אבל התפקיד שלי הוא בעצם לתקוף את הארגון ולנסות לראות עדיין איפה הוא פאנרבל. אז לא הצלחתי במתקפה כלפי האנשים, ספיר פישינג, אז אני אלך למתקפה אחרת. זה בעצם אותה מתקפה ובאותו סגנון של מה שהתוקף המקורי ניסה לעשות, או יותר נכון הצליח. ובסופו של דבר מה שהנדס לי פה זה איזושהי חתיכת קוד בעזרת ChatGPT לאחרונה, יחד עם תשתית של X-Attacker. בעצם אני ייצרתי חתיכת קוד, הדבקתי אותה באיזושהי תשתית. התשתית הזו בסופו של דבר תוקפת את האתר שחשוף ללקוחות החברה, אותם סרברים שהיו פתוחים גם קודם, ואני מבצע תקיפה בעזרת הכלי הזה ובעזרת הקוד שתיארתי. בסופו של דבר גם הדבר הזה לא מצליח, אני רואה רייזינג די, ובסופו של דבר גם המתקפה הזאת לא מצליח. אנחנו קמים בבוקר, קם בבוקר, נכנס עוד פעם במערכות ארגוניות, חלק בעצם מהעבודה של סיס אדמין, בצוות אבטחת מידע, לנטר את המערכות. אנחנו מכירים את זה בארגונים, שבעצם כל הזמן יש חולשות ופגיעות חדשות, ואנחנו כל הזמן רודפים אחריהם כדי לנסות לעדכן את המערכות. באים בבוקר, רואים שבעצם המערכת שלנו זה איתה, שבאימג' הארגוני שאנחנו משתמשים בו בתשתית הוויבית, יש חולשה. ובהתקף לב מנסים להבין מה הסביליטי שלה, כמה היא קריטית, איך יכולים לתקוף אותנו. אנחנו מגינים על כמובן על כל מוצר וויבים, מוצר שהוא וואף, במקרה זה וואף שהוא באמת, היתרון שלו שהוא פריאמפטיב, ולא דורש מאיתנו לרוץ ולהתקן חתימות כל הזמן, ולהתקן את הפעילות שיש שלו, הוא עושה את זה גם באמצעות AI, בצורה אוטומטית. ואז התחלנו לבדוק מה החולשה אומרת, ואם מישהו בכלל ניסה לממש אותה, ואנחנו רואים שמישהו אכן ניסה לממש אותה, תוקף לא צריך מעבר לכמה ימים מהרגע שיש פגיעות, ועד שבעצם מנסים לנצל אותה בפועל. אז אנחנו רואים פה עוד פעם לוג ממערכת, שבעצם מישהו ניסה כבר זיהה את החולשה אצלנו לפני שאנחנו זיהינו אותה, וניסה בעצם לממש אותה ולנצל אותה. המתקפה נחסמה גם בצורה אוטומטית, מבלי שהיינו צריכים לעשות כלום. הצלחנו לנשום עמוק ולהתחיל ולהגיד אוקיי, אפשר לתכנן בעצם את השדרוג ולא לעשות אותו בפאניקה. שדרוגים בפאניקה גם גורמים בדרך כלל מערכות להפסיק להם. אנחנו רואים פה בעצם שאת קוסט-אקסט. כן, שם עוד קודם זה פי-אקסטיישן בעצם, שתוקף מנסה לנצל את המוצר שלנו כדי להריץ קוד מרוחק, מבלי שהארגון יוכל לראות ולעשות משהו. ככה זה שקף שמדגים קצת משנת 2020 את כמה חולשות מאוד קריטיות שקרו בעולם בעצם, עם אימפקט מאוד מאוד גבוה על ארגונים, חלקם מנצלים תשתיות מייקרוסופט, חלקם תשתיות וויביות, תשתיות של שרשרת התקפה גם, של
מכיר, ובעצם כל המוצרים האלה בצ'קפוינט קיבלו מענה על ידי ThreatCloud, שזה הבריכת מודיעין הכי גדולה בעולם בסייבר בעצם, שהיא מבוססת גם דאטה לינק וגם AI ומשין לרנינג שכל הזמן חוקרות אינדיקטורים, ובעצם מזינות את כל המוצרים שיש בצ'קפוינט. בעצם זה היום הדגש שצריך להיות בארגונים, זה שאתה נראה שקף כזה של מיליון מוצרים, ובדרך כלל אף אחד לא, הם לא מדברים ביניהם, אין להם ניהול אחוד, הם לא משקפות מודיעין, אז זה דגש שארגונים צריכים לקחת על עצמם בעצם, את העניין של קונסולידציה, שיתוף מידע בין המוצרים, כדי לבטא שאם אנחנו מזהים מתקפה בווקטור אחד, נהיה מוגנים עליו בכל הווקטור. טוב, אז לפני שמורידים אותך בכוח מהבמה, השקף האחרון, לא? אז השקף האחרון הוא בסופו של דבר השקף שמנגד את הפתרון ההוליסטי של צ'קפוינט, פתרון שחולש על פני וקטורים ומוצרים שונים שנותנים לנו הגנה מהדווייס הזה, דרך זה, דרך ענן. הסתכלות אחת, הסתכלות שהיא יותר קרוב. אז הסתכלות אחת הוליסטית על פני כל המוצרים, על פני כל הוקטורים שאנחנו צורכים להם מידע, מעלים אליהם מידע, הפתרון נקרא אינפיניטי. בסופו של דבר אנחנו פה לעזור לכם, כמו שאנחנו עוזרים לארגונים, גם אצלכם וגם אחרים. בסופו של דבר אנחנו פה גם